Culture Buzz Shalom. My name is Ishai Sarid. I was born in Tel Aviv, Israel. I live in Tel Aviv in Israel, and I'm going to read from my book Limassol. המסעדה שישבנו בה הייתה באזור הבילויים של הרצליה פיתוח. גדודים של מבלים עברו ברחוב, שזופים ורגועים ולבושים יפה. המלצרית הסבירה בעריכות על מיוחדים של היום. הנייד הארור טרטר שוב. שמעתי את הפרטים של החקירה וראיתי את סיגי בועה בחלל. אני אחזור אליך עוד מעט. תשים אותו בתא שירגע קצת. אני תכף יוצא לדרך. לחשתי חזק, להתגבר על המולת הסועדים ברקע. הזמנו את המנות בחיפזון, שאלתי על הילד איך הוא מסתדר בגן, בסדר אמרה ונברה פה ושם בצלחת, אני טרפתי כי הייתי רעב מאוד. כולם אצלכם עובדים קשה כמוך שלה בכעס, אף אחד לא חוזר אף פעם הביתה. זו תקופה מטורפת אמרתי, ויש הרבה אנשים חדשים שעוד לא מכירים את העבודה, צריך ללמד אותם. מה אתה מלמד אותם? שאלה סיגי בשקט. היא הייתה עצובה וכבויה והרגשתי מולה כמו אדם בנפילה חופשית שלא יכולים לעצור. איך חוקרים? איך מוציאים מידע מחשוד? מהר, לפני שהפצצה תתפוצץ. רק לעתים רחוקות היא התעניינה בעבודה שלי ואני לא הייתי מספר מיוזמתי. לא הבנתי לאן היא מוליכה אותי עכשיו. לכולם יש פצצות? שאלה בחיוך מר שלא אהבתי. כולם מתפוצצים כל הזמן. בשולחן שלידינו התיישבה חבורה צוהלת, גברים ונשים בגילנו בערך, שנראו כמו עורכי דין מסוג זה או אחר. המבט שלי נתפס באחד מהם עם קרחת מתרחבת וחיוך מלאכותי, והוא הבין שאני מביט בו ומלמל משהו לעצמו כאילו קילל אותי בלחש. לא התאפק והביט בסיגי בעיניים הקטנות והחמדניות שלו. הייתי יכול לשסע אותו על המבט הזה. חשבתי שאולי אני אקח את הילד לים בשבת, אמרתי, אני רוצה ללמד אותו לשחות. אתה מרביץ להם? שאלה סיגי. סליחה, אתה מרביץ להם? זרקתי מפית על השולחן ואמרתי משהו על זה שאני שומר עליה ועל כל הנפוחים המחורבנים שיושבים סביבנו, כדי שיהודה משי זהב לא יצטרך לגרד אותם מהקירות בסוף הערב. כמה ראשים הופנו אלינו מהשולחן הסמוך, כאילו לפחות תיקיתי אותם. אני רוצה ללכת. סיגי לקחה את התיק שלה וקמה ללכת. ניסיתי לחוז ביד שלה, למנוע ממנה לעכב אותה, כאילו זו הייתה ההזדמנות האחרונה, אפילו מלמלתי התנצלות. תעזוב, אמרה. שמעתי את התיעוב, ידעתי שמאוחר מדי. יצאנו לרחוב בנפרד, היא צעדה מהר קדימה. רדפתי אחריה בתוך עדים של החוט, מכוסה זהה של חיה מבוהלת. את לא יכולה ללכת ככה לבד בלילה, אמרתי. חכי רגע, אני לוקח אותך. אני כל הזמן לבד, היא אמרה. כבר שנים שאני לבד. מונית עצרה לה והיא נכנסה. אל תיסע, צעקתי, תעצור מיד בצד. הנהג הפנה אליי את ראשו באדישות. לא היה לי כוח לעצור כאן שום דבר. סיגי הורתה לו בשקט לנסוע. ישבתי במכונית במגרש החנייה בחושך והנחתי את הראש של ההגה. לא היה לי כוח לזוז, התקשרתי והיא לא ענתה. ממול תחת פנסי הרחוב עברו זוגות נינוחים וסוואים, כל תענוגות סוף השבוע ציפו להם. חיפשתי נואשות פנים לדבר איתם, אחרי הרבה צלצולים היא ענתה, אני בבית, אמרה בשקט. הבייביסיטר אומרת שהילד דיקי כל הערב, חייבת לסגור עכשיו. נסעתי דרומה בין האורות הכתומים של הכביש המהיר. החלון היה פתוח והרוח הצליפה בחוזקה. הפעלתי את היבוב הכחול על הגג, עברתי באורות אדומים, יערתי להגיע. מישהו חיכה שאבוא לבקר אותו. שומר הלילה במתקן הכיר אותי, פתח את השער, אמר לילה טוב. שאל אם ראיתי את המשחק של הנבחרת. הם יצאו בטקו עם סלובקיה, כנראה עוד פעם לא יצליחו להגיע למונדיאל. ביקשתי ממנו סיגריה. הכניתי את הרכב בפנים ליד שער ברזל של מבנה החקירות. עמדתי בחוץ ועישנתי. מעליי חרצו את החושך חלומות אור מהזרקורים. הקשתי את הקוד ושאר המתקן נפתח בזמזום. הבריטים הקימו את המבנה בקווים ישירים ופונקציונליים עם קירות בטון עבים ומרתפים גדולים. אנחנו עשינו את השיפוצים המתבקשים מההתקדמות הטכנולוגית. תמיד עמד באוויר ריח של חרא למרות כל חומרי החיטוי שהיו מפזרים שם. ירדתי במדרגות עד שמצאתי את החוקר הצעיר שהרס לי את הניסויים.